אבל זאת המחט שתמיד מראה צפונה, לכיוון חיפה. ואנחנו רוצים להזיז את זה כמה מעלות. אני אף פעם לא יודע לאן זה יזוז. אם זה יצליח בכלל. אז קדימה, יד, ולהתקרב למצפן. ממש לדמיין שהכוח יוצא מהמוח. 1, תגידו איתי, כולם. יש לכם הזדמנות להגיד 1, 2, 3 איתי. 1, 2, 3, זוז! לא, עוד פעם. זז. כן, אבל זה לא מספיק. קדימה. תאמינו בזה, כן? אוקיי. 1, 2, 3, זוז! לא מספיק. אל תפקפקו, זה פתרון. אתם יודעים מה? כולם פה בעולם, תנו ידיים אחד לשני. קדימה, כולם. תחזיקו ידיים, ואני רוצה שהידיים יגיעו אליי לבמה. קומו ותתנו לי יד. תחזיקו להם יד. תחזיקו כולם ידיים, כל העולם. תחזיקו ידיים. אני רוצה שאתם תקומו ותדעו, מה שאנחנו מנסים לעשות פה, פשוט תעבירו אנרגיה חיובית אליי, או לתוך המצפן. תתקרבו אליי, קרוב, תעשי ככה. פעם אחרונה, אני באמת רוצה שזה יצליח. מוכנים? אני רוצה שתצעקו 1, 2, 3. זוז, אוקיי? 1